שלום, אנחנו פותחים בסדרת סרטונים על דיני עורלה. התורה מספרת בפרשת קדושים, כי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל, 3 שנים לא יאכל. למעשה, כשנוטעים עץ פרי בשלושת השנים הראשונות, אסור לאכול או להשתמש כלל בפירות שלו. הפירות פשוט לא כשרים. בשנה הרביעית הפירות נקראים רווי, יש דרך לאכול אותם, על ידי אמירת נוסח שנסביר עליו בסרטון אחר. בשנה החמישית הפירות רגילים, הם נקראים חולין, מפרישים מהם תרומות ומעשרות ואוכלים. מצוות עורלה מלמדת אותנו את מידת האיפוק והסבלנות, לעצור את הדחף להנאה מיידית. מצוות עורלה נוהגת בכל שטחי ארץ ישראל, בצפון ובדרום. אפילו גוי שגידל בקרקע הפרטית שלו בארץ ישראל עץ פרי, לנו כיהודים אסור לאכול מפירות העורלה שלו. בשונה בדיני תרומות ומעשרות, שגוי שגידל פירות בשטח שלו, הוא פטור מתרומות ומעשרות, אבל עורלה אסורה. בחוץ לארץ התורה הקלה שרק עורלה ודאית אסורה, אבל בכל ספק הכי קטן, אפשר להקל. כלומר, אדם שמגדל בחצר הפרטית שלו בחוץ לארץ עץ פרי, צריך לשמור דיני עורלה. אבל אם אתה נכנס לחנות פירות בחוץ לארץ, מותר לך לקנות כל פרי שהוא, אפילו אם יש סבירות גבוהה לעורלה, ולאכול ממנו. בשונה מארץ ישראל, בפעמים הבאות נלמד את פרטי דיני עורלה, יום נפלא.